יש אנשים שסובלים ברגליים, ובגלל שהם סובלים ברגליים, אז הם נועלים נעליים אורתופדיות מיוחדות, והנעליים האלה הן עשויות מאור. והם שואלים, האם מותר לנעול את הנעליים האלה ביום הכיפורים? כי אחד מהאיסורים ביום הכיפורים, וגם בתשעה באב, זה מנעל לנעול נעליים, נעליים של אור. אז בשולחן ערוך כתב מפורשות, שאדם שיש לו מכה או פצע ברגלו, מותר בנעילת הסנדל. ולמה? כי איסור נעילת הסנדל קיים רק בנעילה של תענוג. ואדם זה, הוא לא לובש את זה בשביל תענוג, הוא מסכן סובל. לכן הוא נועל את הנעליים האלה. ועוד טעם מצאנו, ולפי שדינו כחולה, חולה, מתירים לו נעילת הסנדל. ורשאי גם ללכת לבית הכנסת, ואנחנו לא חוששים למרית עין. יגידו לו, זה הולך עם... הבן אדם חולה. לא חוששים למרית עין. ואומנם אם יכול למעט, כותב הרב, רב שלמה זלמן אוירבך, הוא כותב בהליכות שלמה, שאם יכול למעט בהליכה בנעליים, של, בנעילת נעלי אור, עדיף שיעשה את זה, שימעט עד כמה שהוא יכול. אז לעניין הלכה למעשה, מי שסובל ברגליים, ובגלל שהוא סובל ברגליים, הוא נועל נעליים אורתופדיות מיוחדות, והנעליים האלה מה לעשות, הן עשויות מאור, מותר לנעול אותם ביום הכיפורים, וגם יכול להיכנס איתם לבית הכנסת, ואנחנו לא חוששים בזה, לדבר הזה שנקרא מרית עין, ואומנם, על פי רב שלמה זלמן אוירבך, עדיף למעט בנעילה והילוך כמה שאפשר עם הנעליים האלה.